יושב ראש האופוזיציה, המחנה הציוני, חבר הכנסת יצחק הרצוג, שלום לך. שלום, שלום לך, אורית. אנחנו לקראת כמה יממות של דיונים סוערים, איך מתכוננים? קרב במחילות. באמת? קודם כל, אלה ימים ארוכים, אנחנו שומרים את הזכות שלנו לקבוע מתי תהיה ההצבעה, וההצבעה עצמה תיקח כמה שעות טובות, כי יש לנו המון, מאות הסתייגויות שיעלו להצבעה. נעשה הכל כדי להפיל את החוק הזה. חוק נקלה ונלך. אתה בטוח אגב שהקואליציה לא תפעיל את אותו סעיף בחוק שיכול לקצר... הקואליציה יימה עלינו. היום דוד אמסלם יימה עלינו בנושא הזה. טוב שיושב ראש הכנסת הבהיר בנשיאות שהדבר בלתי מקובל עליו בעליל. זה לא מצדיק הפעלת סעיף 98. אנחנו נפעל בהגינות, אבל אנחנו נשמור על הזכויות שלנו ונהיה אופוזיציה תקיפה ככל שרק ניתן. בין היתר ננסה לעשות מערב פרלמנטרי. שזה אומר שאתה מביא את ההצבעה בשעות קשות, בשעות שהם לא נמצאים במליאה, שהם לא נמצאים בבניין, שהם ישנים או בשעות אחרות. יש לנו עכשיו יומיים ארוכים, ארוכים, פחות יומיים. וננסה במהלך התקופה הזאת לבוא עם ההפתעות הנדרשות. כיוון שאנחנו סולדים מהחוק, בסוף זה גם אמירה. האמירה היא, זה חוק מאוד עקרוני. זה חוק ששם את כל התבנית של התייחסות הממשלה לשלטון החוק, בתוך החוק הזה. אבל יכול להיות שברגע שנתניהו מחוץ לחוק, אז החוק הזה כבר פחות נורא ממה שהוא נראה בהתחלה? תראי, אפשר היה לקיים על החוק הזה דיון רציני, אבל איך שדוד אמסלם הביא אותו, זה אשכרה פוליטי, זה ברור. הוא רוצה את זה מיידית, בתוך קופסת שימורים, תחוסה ככה להתפקע. הוא רוצה את זה מיד, כי זה משרת מטרה ביותר גדולה. זה מחליש את המשטרה, זה מתאים לתפיסה שאומרת, בוא נחליש את כולם. בוא נתחיל ונעביר יועצים משפטיים משלנו, לראשונה בהיסטוריה. זה מדהים אותי אגב, שהיועץ המשפטי לממשלה לא מאיים בכל הכוח בעניין הזה. פשוט מדהים אותי. אני חושב שהיועץ המשפטי לממשלה צריך לבוא ולהגיד, עד כאן, זהו, אני אלחם בכם בכל הכוח. אחר כך זה ממשיך עם כל הסיפור של המינויים בנציבות שירות המדינה, ההשחתה המוחלטת של תהליך המינויים בתוך שירות המדינה. אחר כך זה הולך לסיפור של משנים למנכ״ל במשרדי הממשלה, לראשונה נוסיף גם ג'ובים, חוק הג'ובים, בתוך כן. אחר כך זה הולך לכל המכלול של להקטין את בית המשפט העליון, את חופש הביטוי, את התקשורת, אומנים, יוצרים, מה שאת רק רוצה. כל התמונה מתמצאת בהצבעה הזאת בלילות האלה. השאלה, מי מצמץ ראשון? כי אנחנו כבר ראינו מאבקים או קרבות פרלמנטריים גדולים שבסוף הסתיימו... לא, תראי, אני צריך לומר על האמת. קודם כל, לקואליציה יש רוב. שתיים, אני לא חושב שהבעיה היא הסטופר, כי אנחנו נבחר שעות שיקשו עליהם. דבר שלישי, אני מצפה מאוד מהרשימה המשותפת להיות מגויסים בכל הכוח. למען החוק הזה, היו להם הערות והיו חברים ברשימה המשותפת שתמכו בחוק הזה. יש תיאום? בין חברי כן, האופוזיציה? כן, היום יואל חסון, שהוא מרכז האופוזיציה, כינס את כולם. היה סיכום, ולכן אנחנו נחושים לחלוטין, חוץ מכמה שעות שמחר יהיה יום התעשייה, יום הוקרה לתעשייה בשעות הבוקר, אנחנו פינינו את הכל, לא יהיו דיונים בוועדות עד שתיגמר ההצבעה. אבל יכול שאתם נלחמים על חוק שהוא, אתה אומר, הוא סמל, הוא סימבול כזה. נכון, בסוף אתה, הרי, תראי, מאבקים פרלמנטריים כוללים סימבול. עובדה שאם את מסתכלת על תקציב המדינה, בהרבה מקרים הציבור כבר מבין שזה עובר ככה, מה יש ביטוי באנגלית, through the motion, זה גלגלים תוכנים. פה זה חוק מאוד עקרוני. המערכת המשפטית, היועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה, המשטרה עצמה, בכלל, אתה ראש הממשלה. ראש הממשלה, הסתכל על רשויות המדינה ותעודד אותם. תרכין ראש ותגיד, 100%, אני אעזור לכם, אין שום בעיה. ובכלל, איך אפשר לחשוב שבתוך תיק לא תהיה המלצת חוקר? הוא בסוף רואה את האנשים. מותר לו להמליץ. יחליט פרקליט המדינה או פרקליטות, מה הם עושים עם זה אחר כך? כן, אגב, ראית, אני בטח לא יצא לך לראות את דוד ביטן בסיעת הליכוד, הוא קיבל מחיאות כפיים סוערות מחברי הכנסת ומהשרים של הליכוד. תשמעי, קודם כל, דוד ביטן נמצא במצוקה קשה. אני מאחל לו שיצא מן המיצר. כמו שצריך לאחל לכל בן אדם שנמצא בסיטואציה הזו. ואני נותן, אני חושב שנכון לאפשר לחוקרים, למשטרה ולעורך דין שלו לנהל את התהליך הזה. אתה יודע מה השאלה המתבקשת? הוא מאתמול הודיע שהוא שותק בחקירה. ונדמה לי שכל חבר הכנסת שהתראיין, קולגם באולפן הזה, אמרו, מה אתם רוצים? גם יצחק הרצוג שתק בחקירה. זה הספין של הליכוד. הם חיים מהספין השקרי הזה כבר כמעט 20 שנה. אז בואו נזכיר לכולם את המציאות. נתניהו ב-96, לא יודע אם היה אז ערוץ הכנסת,
אבל ב-96 נתניהו ניצח... בגרסת רשות השידור. ניצח נתניהו בבחירה ישירה של ראש הממשלה את שמעון פרס, על חוגדו של קול עם קמפיין נהלך ונקלה שנקרא נתניהו טוב ליהודים, שמימנו אותו אלה הון מחול. הלך חבר הכנסת איתן קבל, כן, איתן קבל חברנו שעדיין מתמיד בכנסת, אתר כלפי היועץ המשפטי לממשלה להעמיד לדין את נתניהו. נדחה על ידו בקביעה שחוק מימון מפלגות שחל על מפלגות לא חל על מועמדים לראשות הממשלה בבחירה ישירה. הוא ערער וקיבל את אותה תשובה. וכשאנחנו תמכנו באהוד ברק מבחוץ כמועמד לראשות ממשלה, והייתי אז עורך דין שהתבסס על אותה פסיקה של החוק, נחקרתי על כך אצל מבקר המדינה, שיתפתי פעולה שעות על שעות, כשנחקרתי במשטרה, הזהירו אותי על פי סעיף 8א לחוק מימון מפלגות. אמרתי להם, אבל היועץ קבע במכתבים, בפסיקות, שהוא לא חל. ולכן אני לא יכול לענות על סעיף שאני מוזהר עליו שהוא לא חל. זה היה כל הסיפור, ועמדתי התקבלה. לכן כל הקשקשת והשקר הזה הוא בסוף שקר של פייק ניוז, והוא גם לכן לא תפס. מאז הספקתי להיות גם מזכיר ממשלה, שר בחמישה תפקידים, ראש אופוזיציה וראש מפלגת העבודה. אז אני אשאל אותך, אבל כנורמה של איש ציבור, אתה חושב שאיש ציבור יכול לשמור על זכות השתיקה בחקירה? איש ציבור צריך להימנע ככל שרק ניתן משמירה על זכות השתיקה. זה תלוי, אני לא נכנס לתיק עכשיו של ביטן, מכיוון שהוא תיק מסובך, כי הוא שיתף, אחר כך יש סיפור של עד מדינה, אז אני לא בקיא בזה, ואני חושב שלעיתים יש גם המון ספינים בסיפור הזה, אבל אני חושב שבעיקרון אני גם תמכתי בחוק שבא ב-2004 ונעלם מספר החוקים, לא, הוא עלה ב-2004, תמכתי בחוק. החוק שקובע שאיש ציבור לא יכול לשתוק בחקירה. כן, בהחלט, שחבר כנסת. אולי זו ההזדמנות להעלות את החוק הזה מחדש? בסדר, אני מניח שזה יעלה, אבל בסופו של דבר זה לא ישפיע על המקרה הנוכחי. לא, אני לא אומרת שזה ישפיע, אבל אני רק אומרת שפה נעשתה השוואה פשוט בין... אני חושב שאחד, ואני גם אמרתי לימים, שבהחלט זה מסוג הנושאים שצריך לשקול אותם. צריך לזכור שזכות השתיקה היא זכות יסוד של נחקר, ולעיתים דווקא הנחקרים ההגונים והישרים מקפידים ככל שרק ניתן, אבל בנסיבות הללו אני חושב שאיש ציבור אסור לו לשמור על זכות השתיקה. אוקיי, זאת עמדה כמובן עקרונית. אז כל אלה שטוענים כנגדך שאתה לא נהגת כהלכה, יכולים לטעון, הרי זה שקר מוחלט. הם מוזמנים לקרוא את הקביעה, הרי אנחנו טענו ואמרנו, תשמעו, היועץ המשפטי לממשלה קבע, זה נקרא אז לקונה. שיש לקונה ברורה בחוק, וכל עוד זה לא נסגר אחרת, אנחנו היינו יכולים לעשות בדיוק את אותו הדבר שנתניהו עושה ב-96, ולכן כשהוזהרתי, את רוצה לדעת משהו, לכולם היה ברור שאני צודק, דרך אגב. ואם הייתי מביא את זה להכרעה שיפוטית, בוודאי שהייתי מקבל בדיוק את אותו דבר, כי היה פה רולינג של היועץ המשפטי לממשלה, לא פעם, אלא פעמיים, כולל בערר. אז המשטרה טעתה בעניין הזה. הם ידעו את זה, הם ידעו, המשטרה ידעו, וחשו מבוכה גדולה, כשהסברתי להם במשך שעתיים וחצי את הנושא הזה. טוב, אז רק כדי לאזן את זה, נאמר שאתה זוכה בתואר, מה חבר הכנסת שמעודד... שמוביל... את השיח הדמוקרטי בצורה הבולטת ביותר בשנים האחרונות. אז זה אולי תשובה למה שאמרתי לך ולכן, קודם. ולכן, אגב, זה גם שיח דמוקרטי, זה להבטיח זכויות נחקרים ולהבטיח זכויות נשמים, אבל בראש ובראשונה לשמור על רשויות המדינה, לא להרוג אותם ולא לחבל בהם, אלא להודד. אני חושב שבאמת הציפור נפש, המהות שלנו כחברה ש... יציבה וחזקה, זה לשמור על הכללים הדמוקרטיים. ומה מדד, מדהים אותי? כן. מדהים אותי שהתלמידים, אותם סו-קול, תלמידים של ז'בוטינסקי, שהוא שאמר שדמוקרטיה זה הביטוי הנאצל ביותר של התפיסה המדינית של העם, הם שוכחים את זה לגמרי, הם חופשי-חופשי שוברים את הרגליים והידיים של המערכת הדמוקרטית בישראל. אבל תסביר קודם כל, מה זה נקרא מעודד לסובלנות? כלומר, איך זה נמדד ומחר אמור להיות טקס, נכון? אני לא יודע, לא. יש כנס גדול של קרן לאוטמן, אני לא הוזמנתי לה, הידיעה הזאת פורסמה כחלק ממחקר אקדמי מקיף שהם פרסמו, ומאוד שמחתי שאני והרבה חברות וחברי כנסת מהמחנה הציוני, בדיוק באותה צורה, בולטים בכך שהם מעלים על נס את עקרונות הדמוקרטיה. פשוט כך. אגב, במקום העשירי וראשונה מתוך הקואליציה, שרת המשפטים האלה שלדעתי עושה טעות חמורה, הייתי אומר, באמת, מפנה עורף לעקרונות יסוד שהמשרד שלה אמור להיות הראשון ששומר עליהם. וראש הממשלה נתניהו בכלל מקום 30, זה לא מעניין אותו הדמוקרטיה. לא מעניין אותם, הם בעצם מחבלים בעקרונות היסוד מושכלות ראשונים שלנו כעם. ואני שואל את עצמי, לא פעם ולא פעמיים, איך הצלחנו עד היום, מעבר לחוסן הלאומי שלנו, מדוע הצלחנו למול שכנינו? כי יש לנו דמוקרטיה חזקה, שבה כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה.
לשחק איך שהוא רוצה, להתווכח איך שהוא רוצה. במדורת השבט הזאת, כאן מתווכחים ואומרים הכל. בסוף מקבלים הכרעות. אבל מה שקרה בשנים האחרונות, במיוחד בשנתיים האחרונות, זה חוקים שמדירים וסותמים פה. חוק הלאום שעכשיו שהם מבקשים להביא אותו, יקבע קסטות של אזרחים, סוג א' וסוג ב'. איזה, מה נגיד ללוחם דרוזי שעכשיו נלחם בטרור, שהוא סוג ב'? מה אנחנו נעשה עם השיח הזה שסותם פיות של, של תקשורת, של ערוצי תקשורת, של כלי תקשורת, של עיתונאים, של אומנים, של יוצרים, לא של שופטים, לצור. של מה שאתה רק רוצה, כל כללי המשחק, הכל מותר, בעל הבית ישתגע ואנחנו נעצור את בעל הבית. אתם תעצרו גם את חוק הלאום, כי ראש הממשלה שב יזכיר היום ברור, שמתקבלים לעבור. ברור, כי זה חלק מהספין שלו, הוא מנהל קרבות שכל כולם, תקשיבי, במשהו, במשהו זה עוזר למשפחה שעכשיו צופה בנו ואומרת, סליחה, איפה זה התלוש שלנו בסוף החודש? לא, כי זה לא באמת דואג לאזרחים, זה ספינים פוליטיים שבהם הוא מנסה להסיט את האש מהמציאות הקשה שבתוכה הוא נמצא. מה באשר לחוק יסוד החקיקה? יש סיכוי שהחוק הזה יעבור בכנסת הזאת? אם הייתה שרת משפטים, לא באה בראש פוליטי, אבל זה הכל ראש פוליטי של בנט. כולם פוליטיקאים, גם אתה איש פוליטי. לא, אבל היא הייתה צריכה לבוא, אני פותחת שולחן לדיונים. אני מביאה את כולם לדיון, אני רוצה לשמוע מה אתם חושבים על מערכת היחסים ועל פסקת ההתגברות. אפשר בפירוש לדבר על פסקת התגברות, אבל שהיא באה ואומרת ישר 61 ובכלל מתיחה וזורקת בליסטראות מטורפות על הנשיאה החדשה של בית המשפט העליון כדי בכלל לרקח אותה במינויים לבית המשפט העליון, עזבו אותי, אנחנו לא במשחק. כבר יותר מדי פעמים אנחנו חשבנו שיכול להיות שהדיון הוא ענייני, הוא מזמן לא ענייני, ולכן אנחנו עושה הכל להחליף את השלטון בגלל שהסכנה שהוא מייצר לדמוקרטיה היא איומה ונוראה.